יודע. אבל אם היא באמת אמיתית? ביי. אני לא יודע, יובל. תקראי לנו. תתקרבו אליה, ילדות. זה קשה. איזה גובה. אתם ראיתם את אשתי במקרה? כן, ראינו אותה. הצטלמנו לידה. יובל, תכף אני אביא לך אוגר. אופיר, תשימי אותה לצבא הבא. מה קרה?
הזה שקוראים לו מגל, ובסוף אני חותכת את החיטה בצורה כזו, זה מאוד קל עם המגל, בצורה כזו אני חותכת את החיטה ועושה אותה לערימות.